באלף ניסן כתוב שזה יום שיש לו 10 עטרות. יום ראשון להשראת שכינה בישראל, יום ראשון לברכת כהנים, יום של בריאת העולם. הרבה מעלות יש ליום הזה. יום ראשון לעבודה, שהיו עובדים במשכן. כתוב ביום הזה, וירא כל העם וירונו ויפלו על פניהם. ממש, מה יותר מזה? אבל לצערנו, ביום הזה כתוב שמתו שני בני אהרון. והשאלה, למה התורה מספרת לנו, חטאו, בסדר. להשבית את השמחה הגדולה? זה מאוד קשור למה שאנחנו מכירים, שכשביום בריאת האדם, ראש השנה, הנחש מגיע וקורה מה שקורה. ללמדך שגם במקומות הקדושים ביותר, גן עדן, משכן, גם שם יש איזה נחש מפתה, לא נמצא אצל הרשעים הגדולים, אצל הפוך. הוא אמר להם, תעשה מה שנראה לך, מה שבלב שלך. לך עם האמת שלך. לך עם האמת שלך תנצח. נשמע טוב. כל אחד והאמת שלו. אלה המשפטים של הנחש. שאומר לבן אדם, זה דבר ככה, זה נשמע טוב. נשמע מאמינים בך. וזה בדרכי אנחנו אומרים בתפילה, וקבלו כולם את עול מלכותיך. מה זה עול? עול נשמע לא טוב, עול זה כבד על הצוואר. כן? כן. אדם צריך לדעת, גם המקומות הקדושים ביותר, העליונים ביותר, גן עדן. מספרים לך שיש גן עדן פנימי. לא, אתה הולך עם השם, וזה גן עדן האמיתי. יהי רצון לזכה באמת. להיות בגן עדן, לא ליפול בטעויות האלה. אמן ואמן.